הרופאה יושבת על הכיסא שלה מול המחשב ואומרת, יונתן, יש לך לוקמיה. תמיד הסתרתי את האמונה המשיחית שלי. ראיתי בבית הספר שמי ששונה, מי שמוזר, הולכים לאכול אותו חי. אני לא אדבר יותר מדי, ואז אנשים לא יתקפו אותי, לא ירצו להתעסק איתי. כי אנשים לא יודעים מי זה ישוע. אנשים לא יודעים מה זה האמונה המשיחית. אתה תגיד למישהו ישוע, הם יגידו, אתה מאמין בג'יזוס. אתה לא חלק מהעם שלנו, ויתחילו כל מיני עלילות, ולא יודע, יקראו לי בשמות, ואני לא רוצה את זה. לכן הסתרתי את זה, מאוד שמרתי את זה לעצמי. כי ידעתי שזה איזשהו פתח לזה שיפגעו בי. וככה חייתי. מצד אחד משיחי, ויודע שזה הזהות שלי ושאני שונה, אבל מצד שני לא רוצה שיפגעו בי בגלל השוני הזה. אני הייתי ילד בריא, ובכיתה י' נפתח לי איזשהו פצע בשפה, ובמשך 6 שעות הוא דימם. הגעתי לבית חולים, עשיתי בדיקות דם, אני זוכר, נכנסנו לחדר, חדר המתנה, אני וההורים שלי, ישבתי שמה, ואז פתחו את הדלת, והרופאה קראה להורים שלי. בסוף אחר כך קראו לי. נכנסתי לחדר, אני רואה את הרופאה יושבת, 2 ההורים שלי בצד, מול המחשב שלה, ואת המילים הבאות אני לא אשכח. יונתן, יש לך לוקמיה. שמו אותי בבידוד, עברתי כמה טיפולים כימותרפיים, כל הזמן ניתוחים, הייתי מושבת למיטה, כל הזמן עם אירועים, כל הזמן בדיקות דם. כשאתה רעב, אתה לא יכול להכניס משהו לפה כי יש לך תחושה של להקיא. אתה רוצה ללכת לשירותים, אבל אין לך כוח אפילו לקום מהמיטה. התחלתי לאבד שיער, הכל נלקח ממני. פתאום התחלתי להריץ את הגלגלים בראש, פתאום נפל לי האסימון, פתאום התחלתי לשאול שאלות את אמא שלי. אמא, זה אומר שאני לא אשחק כדורסל יותר? אני לא אתגייס לצבא? אני לא אהיה בקרבי? כאילו, אני הולך למות? אני הולך למות עכשיו? וואלה, אלוהים, אני בן אדם טוב, אני בן אדם שמאמין בך. לא עשיתי שטויות, ודווקא למי שמאמין בך, אתה גורם לו שיהיה לו כל כך רע, כל כך הרבה סבל. זה נשמע הגיוני בכלל. המשפחה שלי משיחית, המשפחה שלי מאמינה בך, אלוהים. ואתה תוקף את אחותי עם אוטיזם, אחר כך אתה תוקף אותי עם סרטן, כאילו, האם אתה קיים, אלוהים? אם אתה כן קיים, אז האם אתה טוב? כי אם זה הטוב שלך, אני לא רוצה את הטוב הזה. היה לי זמן פנוי. בזמן הזה השתמשתי לקרוא קצת בכתובים ולראות מה הם מספרים. והסיפור של ישוע זה סיפור שיכלתי מאוד להזדהות איתו. זה מהסיבה הפשוטה שהוא סבל. הוא סבל כמוני. פתאום יכלתי להתחבר לדמות הזאת. ידעתי שגם אני סובל ושהוא מבין אותי והוא מכיר אותי. אני הבנתי שאני חוטא. הלב שלי עדיין היה במצב לא נכון, הוא היה במצב לא תקין. זה הראה לי את הניגודיות ביני ובין ישוע. איך הוא סבל למרות שהוא היה עם לב טהור, הוא היה עם מניע טהור, והוא עשה את זה באהבה, כדי שלנו תהיה גישה אישית לאלוהים. בשביל זה ישוע הלך אל הצלב, בשביל זה ישוע סבל למעננו. פתאום כשהסתכלתי על ישוע, הסבל שלי התגמד, והיה לי יותר קל, והיה לי תקווה, כי ראיתי את ישוע ואיך הוא סבל, ואיך הוא עוזר לי באופן אישי לעבור את זה. אחרי שעברתי את זה ויצאתי מהבית חולים, חזרתי לרוץ, חזרתי לשחק, חזרתי לבית הספר, ואז הגיע הזמן של הצבא. רציתי להתגייס לקרבי, כמו כולם, כמו כל החברים. לא רק שהתגייסתי בתור מדריך כושר קרבי, שירתתי בבית ספר לכושר קרבי, והייתי מפקד על חבר'ה שהולכים להיות מדריכי כושר קרבי. לא יכלתי להיות עוד יונתן הביישן, יונתן המופנם, יונתן שלא משתף על מה שקרה לו בחיים. ידעתי שזה משהו שאלוהים עשה בי אני לא יכלתי להתבייש יותר, אני לא יכלתי לא לספר את זה. הוא השתמש בסבל שלי, בדברים הרעים, כדי לבנות איזשהו משהו, וכדי להראות את הכוח שלו ואת הגבורה שלו בחיים שלי. בדיעבד אני מסתכל על זה ואני פשוט מודה לאלוהים. על הסרטן, כן, זה היה הדבר הכי נורא שקרה לי בחיים, אבל מצד שני זה הדבר הכי טוב שקרה לי, מבחינה רוחנית. אם חייתי בתור ילד יש לי עוד 60 שנה לחיות, 80 שנה לחיות, כמה שיהיה, פתאום הבנתי שזה ממש לא המצב. הכל יכול לקרות תוך רגע אחד. מחר יכול להיות ויחזור לי הסרטן, יכול להיות ואני אצא עכשיו לרחוב וידרוס אותי מישהו וזהו. הלך יונתן, וכל מה שבניתי ייפול ברגע אחד. פתאום הבנתי להעריך את החיים האלה, להעריך את הדברים הקטנים, את מה שאלוהים מספק לי יום יום, את האוכל, את השתייה, את המשפחה, את החברים. וזה גרם לי להבין צריך לעשות החלטה. אני מאמין שההחלטה הכי חשובה זה בעצם הקשר שלנו עם אלוהים. איפה אני נמצא נגד אלוהים? האם אני איתו? האם אני נגדו? האם אני מכיר אותו באופן אישי? דברים רעים ודברים לא פשוטים יקרו לכם בחיים האלה.
במוקדם או במאוחר, ובאיזשהו שלב אנחנו נפגוש את המוות. יש רק דבר אחד שאפשר לאחוז בו, והוא לא מהעולם הזה. וזה בעצם אלוהים, זה בעצם ישוע בנו. אני הייתי רוצה לעודד ולאתגר אתכם, לעשות את ההחלטה הזאת, כי עכשיו זה הזמן הכי טוב לעשות את זה. אתם לא יודעים מה יקרה מחר.